קידוש השם. מאמר מהגאון הצדיק רבי אליעזר כאן, זכר צדיק לברכה. יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ. הקדוש ברוך הוא אומר למשה ולאהרון על העניין של הסלע, לאחר שנפטרה מרים הנביאה אחות העם, אז ידוע שעם ישראל היו שותים מבארה של מרים, מסלע שהייתה מתגלגלת אחריהם במדבר, והייתה משקה אותם במים, וזה היה בזכות מרים, וכשמרים הסתלקה ונפטרה, אז לא היה להם מה לשתות. אז הקדוש ברוך הוא אמר להם, את העניין הזה שאנחנו עכשיו הולכים לדבר עליו, לדבר אל הסלע שיוצאים מים, מושיקה בסלע, ואז יצאו ממנו מים. אז הקדוש ברוך הוא כותב את הפסוק הזה בתורה, שבגלל זה יען לא האמנתם בי להקדישני, שיהיה קידוש השם לעיני כל ישראל, לעיני בני ישראל, לכן העונש הוא שאתם לא תביאו את הקהל הזה לארץ. נגזר עליהם פה שלא ייכנסו לארץ, משה ואהרון לא נכנסו לארץ. על הפסוק הזה רש"י מפרש להקדישני, שאילו דיברתם אל הסלע והוציא, היה מוציא את המים, הייתי מקודש לעיני העדה. ואומרים, מה הסלע הזה שאינו מדבר ואינו שומע ואינו צריך לפרנסה? הסלע הזה מקיים דיבורו של המקום, של הקדוש ברוך הוא. אז קל וחומר, אנו, בני ישראל, לומדים מזה. אם היה הציווי מתקיים בדיוק כמו שהשם ציווה את משה, לדבר אל הסלע בכדי שיוציא את מימיו, היה קידוש השם מאוד גדול. וכביכול, משה מנע את זה כשהוא היכה בסלע. כי אף על פי שהאדם נמצא בעיצומה של פעולה, שהיא בעצם קידוש השם, בכל זאת, מדקדקים ובאים אליו בתביעה. מה התביעה? מדוע לא השתדלת יותר שהאיכות של הפעולה של הקידוש השם שלך תהיה יותר מעולה? גם כשאדם עושה קידוש השם צריך שזה יהיה בצורה הכי מושלמת שאפשר. וכי היה יכול לדקדק יותר ולהגדיל את קידוש השם? ואפילו, אם יהיה האיש הזה כל חייו עוסק ועובד להרבות את כבוד השם יתברך, נפרעין ממנו על דבר כזה? נגיד שיש אדם שהוא כל החיים שלו רודף להחזיר בתשובה, לקדש את השם, עונה פעולות של חסד עם הרבים, כמו משה רבנו. ואז, אבל במקום שיש עליו מצווה של קידוש השם והוא לא עושה, והוא לא עושה אותה בצורה המעולה ביותר, אז זה כבר תביעה שבסופה גם עונש. שכן מי לנו גדול ממשה רבנו, שכל התורה נקראת על שמו, ובכל זאת נתבע הוא בנקודה הזאת. ומכאן אזהרה חמורה לאדם שלא יהא מסתפק במועט בעבודת השם. להסתפק במועט אפשר בדברים של העולם הזה, אבל לא בעניינים של עבודת השם. אפשר לשתות קצת מים, לאכול קצת לחם, לטייל קצת, לישון קצת. זה אפשר. וזה טוב ומשובח. אבל לא להסתפק במועט בעבודת השם. ועיין ברש"י, יען לא האמנתם בי, גילה כתוב שאילולי חטא זה בלבד היו נכנסים לארץ. בלי החטא הזה של הסלע, משה ואהרון היו יכולים להיכנס לארץ. כך רש"י אומר. כדי שלא יאמרו עליהם כעוון שאר דור המדבר, שנגזר עליהם שלא ייכנסו לארץ. דור המדבר שלא נכנסו לארץ. זה מובן, הם חטאו הרבה במדבר. כך היה עוון משה ואהרון. ועלו הצאן ובקר יישחט. קשה מזו. אלא, לפי שבסתר
פסח עליו הכתוב. וכאן, שבמעמד כל ישראל, לא פסח עליו הכתוב מפני קידוש השם. יש ללמוד מזה, כמה צריך האדם להיזהר בעת שהוא נמצא ברבים, שלא יהיה חס ושלום רפיון מצידו בקידוש השם. אדם שהוא עובד עם ציבור, אפילו רב, שעובד עם ציבור, מתעסק הרבה בקידוש השם, אז צריך חס ושלום שלא יהיה שום רפיון שם, כי עצם ההימצאות בתוך הרבים מטילה על האדם חובות גדולים יותר, לא רק מצד עצמו, אלא גם מצד הרבים.